נהיה יותר כבד, כי אז אני חי לא, כי אז הבריאות שלי נדפקת, כי אז יש לי בעיות בריאותיות, לא יודע מה, כל החסרונות של שמן. פחות נוחות. אתה מצד אחד חובר חופש. אתה מצד אחד חובר חופש. אני יכול לאכול. הוא לא חובר אלוהים. השמן נראה לי חובר יותר אלוהים מהרזה. כל אחד חווה אלוהים בצורה אחרת, ובן אדם בסוף מקבל את ההחלטה לפי מה שהוא חושב שעשה לו יותר טוב. גם השאלה היא מה הוא חושב שעשה לו יותר טוב. יש אחד אומר, אני חושב שעשה לי יותר טוב לאכול, כי אני חופשי לאכול כרצוני. יש אחד שאומר, אבל אם אני... ואז אני לא מרגיש שאני עבד. לא, אני מעדיף את ההנאה מאשר סבל שאני שמן. נגיד שלא טוב לו שהוא שמן, אז הוא מעדיף את ההנאה. כי הוא חווה שהוא מלך בזה שהוא יכול לדעות כמה שהוא רוצה. אבל אם הוא באמת מלך ולא טוב לו שהוא שמן, אז הוא אומר, אז אני יכול לאכול כמו... עוד פעם, אבל אם הוא... אם הוא באמת מבין שהוא המלך ולא טוב לו שהוא שמן, אז הוא ידע שהוא יכול כמלך לוותר על הזלילה. תכף נדבר על זה, שנייה. אם הוא מלך אין כזה דבר... רגע, חכו, תכף. הוא יוותר על זה, ותכף נדבר על זה, עכשיו שנייה. אבל יש גם הפוך, בן אדם שלא אוכל כמה שהוא רוצה, הוא חופש שמצמצמים אותו, אומרים לו, אתה עבד, אתה לא יכול לאכול כמה שאתה רוצה, אני רוצה לאכול כמה שאני רוצה, אני מלך. אבל מצד שני, תאכל כמה שאתה רוצה, אבל אז נצמצר אותך מצד אחר, אתה לא יכול ללכת באיזה מהירות שאתה רוצה, אתה לא יכול לעשות ככה, אתה לא יכול לישון בלילה, אז אתה חופש שאתה עבד בצורות אחרות, אתה מוגבל בצורות אחרות. אז אתה אומר, איפה אני מרגיש יותר מלך? כשאני אוכל כמה שאני רוצה, אבל בתמורה אתה חווה עבדות אחרת, אתה חווה צמצומים אחרים, כי אתה מוגבל בדברים אחרים. אם לא הייתה שום, אם לא היה שום חיסרון להיות שמן, אז היית קודם כל מוכלים כמה שהם רוצים. אבל מצד שני, יש גם חסרונות, אתה אומר, לא, אני מוכן להיות עבד, ולא לאכול כמה שאני רוצה, תמורת החופש שאני חווה, שאני יכול ללכת איך שאני רוצה, לעלות במדרגות, לעשות כל הפעולות. אם לא היה את החיסרון הזה מלכתחילה, אז אנשים היו מאוזנים, כי רוב האנשים... בולמיה או אנורקסיה. שנייה, אני מדבר בעיקרון. אם אתה שמן, אתה חווה צמצום, שיש דברים שאתה מוגבל, ואם אתה לא שמן, ואתה מוגבל לאכול. כן, יש את השני הפכים. ועכשיו השאלה היא, בתקופה מסוימת, מה הבן אדם חווה יותר? לדוגמה, בן אדם שמאוד מרגיש שרע לו בחיים, הרבה פעמים הוא אוכל, כי זה מקום של השתחררות, שהוא יכול לאכול כמה שהוא רוצה, והוא מרגיש מלא וכו' וכו'. אבל יש אנשים שבגלל זה, זאת אומרת שכשהוא אוכל הוא מרגיש אלוהים. אבל יש אנשים שעושים דיאטה, כי הדיאטה גורמת להם להרגיש אלוהים. כי הוא חושב שאם הוא אוכל אין לו בחירה. אז הוא אומר, לא, אני אלוהים, אני יכול לשלוט ברצון שלי. זאת אומרת שהסיבה שהוא לא אוכל, זה כי הוא חווה יותר את האגו שלו, האגו שלו מתנפח. אני הצלחתי לא לאכול. אני הצלחתי לאכול. ואז שנעלם לו, אני הצלחתי לא לאכול. אז עוד פעם חוזר לאכול. ככה זה מתגלגל. אליאן, כל הניתוח הזה, יש מטרול טוטלי של החברה. מה קשור חברה? אני אסביר לך. כן. שלמשל, בוא ניקח את הלא בריא. היו תקופות שהאוכל מסוים נחשב בריא, שהיום הוא לא נחשב בריא. רק לפני כן, תקשיבי שנייה, שאת אומרת, יש ניטרול. אל תגיד, יש ניטרול, תגיד, אני חובה ניטרול. אני חובה. אין ניטרול, כי אם את התבונני, תראי שלא היה שום ניטרול של שום דבר. אני חובה ניטרול. אוקיי. ואני חובה גם תזבור. נו? וזה אומר שבעצם כשאתה מדבר כלומר בהדגמה, איך תכונה מסוימת והתבוכה משמש לבן אדם כשהוא מרגיש אלוהים והוא רוצה להרגיש מלך, למעשה גם שם הוא הבד, כי מה שמניע אותו זה גורמים סביבתיים, זה לא משהו מתוכו. נראה כמשהו אחר, חכי. אוקיי. כשאתה שמן, קשה לך לעלות במדרגות. כשאת, אבל... אז אתה חווה עבד, אתה חווה צמצום, אני לא יכול לעלות באיזה מהירות שאני רוצה. מצד שני, אתה חופשי לאכול ברצונך. אתה מלך, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה. אבל יש הפוך. אם אתה רזה, אתה יכול, אתה חופשי לעלות כרצונך לבית באיזה מהירות שאתה רוצה, אבל אתה עבד שאתה לא יכול לאכול כמה שאתה רוצה. זה מה שאמרתי. אתה הבנת? אני חושב שאתה יכול לעלות הרצון, לא משנה, אם לא היה לבן אדם שום יתרון בזה שהוא לא יהיה שמן, אז הוא היה שמן. אז כל אחד חושב שיש משהו רע בלהיות שמן, אחרת כמה שמן היה עוד יותר שמן. אוקיי. נראה לי שכל אחד יש חסרון. תמיד נמצא חסרון, כמו שאמרת. נכון, אבל כל אחד חושב איפה הוא יקבל יותר יתרון. זה לא משנה, זה התשובה. לא, איזה תשובה, אין שום שאלה. עכשיו שנייה, לא שאלה, רק נסים להבין. עכשיו תסתכלי, עכשיו מה כן משנה? מה שהיא ניסתה להגיד קודם. ברגע שבן אדם מתמודד עם תאוות אכילה, אוקיי, עכשיו השאלה היא מה מניע אותו, מה מניע את התאוות אכילה שלו. כי אם הוא חווה צמצום,
כמו שאתה שאלת אותי לגבי אישון, אני אמרתי לך, אם הוא לא יאשן הוא יסבול, ואם הוא יאשן הוא יסבול, ושניהם הוא יסבול, זה דבר. הוא חווה צמצום, נאמר. פעם שנייה, אם אדם חווה צמצום, אז הוא חווה מקום להשתחרר באכילה. אבל תכלי זה לא יכול למלא לו באמת את הרצון לחופש, כי אז הוא משועבד לאכילה. זה גם כן סוג של, טוב, אז מה מצאנו פתרון? אז רב, אני אומלל, אני אכסף כל פעם לאכול. אבל אין לו בעיה עם זה שהוא טעים לו. זאת אומרת, אתה שואל אנשים, אין לי בעיה, גם בן אדם שזוכה בלוטו ואומר לך שהוא מאושר, יש לו בעיה עם זה, הוא היה שמח שזה יהיה גם בלי זה. אוקיי, אין דבר כזה לא בעיה עם זה, בחוויה שלו יש לו בעיה. עכשיו, הרעיון הוא שהבן אדם שמתמודד עם רצון לרזות, שהוא כאילו רוצה לרזות, והוא לא מצליח, הוא בעצם לא מתמודד רק עם שיקול הבריאות, הוא מתמודד עם השיקול הנפשי שאומר לו, אל אסור לך לעשות משהו. הבן אדם עושה משהו רק בגלל שאסור לו, כמו בקטע נגיד של הסקס, דוגמה, למה הוא אוהב את זה? כי אמרו לו אסור. אם היו אומרים מותר, או לא היו מספרים לו על זה, זה לא משנה. אמרו לו אסור, אז הוא רוצה. אמרו לו שים חולצה, אז הוא רוצה להוריד את החולצה, זה כל הסיפור. אני רוצה להסביר לכם שכל מאוד מעניין. הדבר הכי מרגש בחיים זה להבין את המציאות. מה זאת אומרת להבין את המציאות? לעשות את מה שאסור לך. אלוהים אמר לך, אתה לא תבין אותי. אז מה אתה כל כולך רוצה לעשות? להבין אותו, זה כל הסיפור. מה אמרו לך, אתה תהיה בן אדם, אתה לא תהיה אלוהים, אז מה אתה רוצה כל כולך להיות אלוהים? ואם היית אלוהים, אמרו לך, אתה לא בן אדם, אז מה אתה רוצה כל כולך להיות בן אדם? זה תמיד, זה הנושא של המשיכה, לכן הבן אדם נמשך לפרוץ גבולות. מה אמרת שאסור, אני אעשה הפוך. יש את זה גם בזוגיות, אני מכיר כאלה, שכאילו אנשים עושים כאילו ביצ'יות, או ביצ'ים, או דבר, אז כאילו יש שם איזה סוג של אתגר, דווקא בגלל שהוא לא רוצה אותה, הוא לא רוצה אותה או משהו כזה, דווקא זה מה שאמרתי לו, שהוא בעיקרון, בגלל שיש לו את האתגר שהיא לא רוצה, אז הוא רוצה, אבל אחרי שהוא השיג את האתגר זה כבר לא מעניין, הוא עכשיו רוצה אתגר חדש. ולכן, הפתרון לעניין, פתרון, אם יש בעיה, אם אין בעיה, אין בעיה, אוקיי, מישהו חושב שאין בעיה, אין בעיה. בהנחה שאתה חושב שיש בעיה, הפתרון הוא שאתה צריך לחוות את החופש מבפנים. כי אם אתה תהיה שמן, אתה תסבול מזה שאתה שמן, אם אתה לא תהיה שמן, אתה תסבול מזה שאתה לא יכול להיות שמן. אתה תהיה רזה, רע לך שאתה לא יכול לאכול, ואם אתה... בכל מקרה רע לך איכשהו. בכל דבר יש חיסרון ויתרון, ולכן הפתרון הוא שיהיה לך טוב מבפנים. אם אתה חווה שאתה חופשי מבפנים, אחר כך תפעל לפי ההיגיון של העולם שבו אתה חי. אחר כך, אבל זה לא ישנה אם תהיה שמן או רזה, או שזה עדיין ישנה? לא משנה. ואם, זאת אומרת, אתה צריך להגיע למצב שגם אם העירו לך כל היום, איך אתה נראה, מה זה השומנים האלה, שיהיה לך טוב מבפנים, אתה לא תלוי בהערות האלה. נכון, שהעירו לי. נכון. כי אם לא... אתה תמיד תהיה בסדר. כי אם לא, נגיד שיש בן אדם, לא, שנייה, נגיד שיש בן אדם, שאם אומרים לו, אתה שמן, זה פוגע בו. אז רק בגלל זה הוא משמין. למה? למה הוא משמין? כי הוא אומר, אני רוצה שהם יגידו לי וזה לא יפגע בי. כי ברגע שהוא אומר, אני לא יוכל, כדי שלא יצחקו עליי, הוא בלב שלא אומר, מה, אני לא אוהב את עצמי? מה, הם צוחקים עליי, זה פוגע בי? אני אוכל, והם יצחקו עליי, ואני... דווקא משהו. כן, אתה רוצה. הוא רוצה להכיל את עצמו בכל צורה, גם כשומן. אז הוא אומר, זה כאילו הפרדוקס שם. זאת אומרת, הוא בוחר בפתרון הלא נכון. הלא נכון. לא נכון. אבל בפנימיות שלו, הוא לא רוצה להיפגע. הוא אומר, לא, אתם תאהבו אותי גם ככה. הוא לא מודע לזה, הוא ממשיך לאכול. ולא את השומנים שלו, את הרזון שלו. אנשים אוהבים את הצורה שלהם. עוד פעם. בן אדם הלך ברחוב, אמרו לו את השמן, צחקו עליו. בסדר? למה הוא היה שמן? לא משנה למה הוא היה שמן. קודם כי הוא אכל בטעות הרבה. בסדר? מה צחקו עליו את השמן? זה אחד מהסיבות. אוכל טעמי? לא, אוכל טעמי. אם זה בטעות זה משהו, אבל אם זה משהו מתחורך, תרגזו. בן אדם אכל יותר מדי, נהיה שמן. לא משנה למה אכל, שמן. צחקו עליו, אמרו לו, אתה... צחקו עליו. זה אחד מה... והוא אחד לא רוצה שיצחקו עליו, הוא רוצה שיאהבו אותו. אבל יותר ממש הוא רוצה שיאהבו אותו, הוא רוצה לאהוב את עצמו, גם כשצוחקים עליו. וזה הסיבה שהוא ממשיך לאכול. כי אם הוא לא יאכל בגלל שצחקו עליו, אז זה מדכא אותו, הוא אומר, מה, אני לא אוכל כי צוחקים עליי? זה הוא לא מודע לצחקות שלו. אני לא מקבל את מה שצוחקים עליו, הוא מתפתל אליהם במקום למה שטוב לו, איך שהוא נראה. עוד פעם,
בן אדם צחקו עליו. אני רוצה שתדבר על הרזון. תעצרי, אני מדבר על מה שאני רוצה, תקשיבי. וכל מה ש... כן, מה לעשות, החיים קשים, אמרתי לך את זה כבר. אבל אני העליתי את השאלה של הרזון. מה לעשות, החיים קשים, עכשיו תקשיבי. אני מסביר לך שכל, שאם תבין אותו, זה יפתור לך את שאר הבעיה. אבל תסביר מה השכל של הרזון. חכי. כי קשה לי להלביש את זה. חכי. סבלנות, תמתיני. אבל יש אומרים ש... מה שאנחנו מדברים על השמן... אני יודע שאת רוצה, מה לעשות? בעולם המקביל מסבירים על הרזון. יש אומרים שהשמן... אני רוצה להסביר. ברזון, בלהיות רזה, אין את הצחוק, אני לא שומעת את הצחוק. את רוצה להקשיב. יש אלמנטים שאתה... את רוצה להקשיב. את רוצה להקשיב? אני מסביר לך איך עובד המוח. אחר כך תביני ממילא איך עובד הרזון. אני מסביר לך איך עובד המוח של הבן אדם, ונותן לך דוגמאות. ואם תביני אותם, אז ממילא תביני את הרזון. תסביר על הצד של הרזון. אז אנחנו נגיע לשם. אני אסביר לך. אם זה לא משנה, אז אנחנו מסבירים על השמן. לי זה משנה, בטח. אבל לי זה לא משנה. למה לא? אסביר לך. כי לך יש אינטרס להבין את הרזון. לי יש אינטרס להבין את המציאות. אז אני כרגע כיף לי להסביר את השמן, אז אני מסביר על השמן, זה שאת נעולה שאת רוצה להבין את הרזה, זה בעל שלך, יש בשביל פסיכולוגים. אנחנו פה, תראי, אני אסביר, את שואלת אותי, תתרכזי טוב, את, יש לך אינטרס שהוא לא מזוכח להבין את האמת. כי אם האינטרס הוא רק להבין את האמת, מה זה משנה לך אם אנחנו מסבירים עכשיו על השמן או על הרזה? כי עד שאני אבין את הרזה דרך הדוגמה שלך, יקף לי זמן, אני רוצה יותר מהר. אבל מה אכפת לך? אני רוצה להקביל את המציאות דרך הרזה יותר טוב מאשר אתה מבין דרך השמן. תקשיבי, תקשיבי. ככה אני מרגישה. בסדר. גם אני רוצה להבין את המציאות, אני רוצה דרך הרזה. למה? כי יש שם עוד שיקול. כי הרזה יגרום לך להבין עוד משהו נוסף חוץ מההבנה. לא. כן, כן. אז למה אכפת לך? לא, זה ירחיב לי עוד יותר הבנה אחרת. אז אני אכפת לך, אנחנו מרחיבים עכשיו הבנה על השמן. כי אחר כך את הטרנספורמציה, את ההקשר קשה לי לעשות. מה אכפת לך? אם המטרה שלך זה להבין כמה שיותר דברים, מה אכפת לך אם אנחנו אוספים בצד ימין של החדר או בצד שמאל של החדר את הכסף? מה זה משנה לך? כי לא תמיד מגיעים אחר כך לצד שמאל של החדר. אבל מה אכפת לך? לא, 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 לא. אנחנו לעולם לא נגיע. למה? לאן לא נגיע? לירח, תקשיב. תקשיבי. יש בחדר לכלוך. אם המטרה שלך שהחדר יהיה נקי, מה אכפת לך איפה אתה נקי קודם? בסוף את כל הפסולת צריך לפנות החוצה. מאיפה תתחיל? מאיפה שאתה רוצה, מה זה משנה מאיפה? אבל אם המטרה שלך, רגע... איפה שקל לך היום? לא. נכון, דומים שנגון נקר, איפה שיותר... למה? למה? אתה לא... אני יכול להמשיך. איפה שבא לך? לא אכפת לי, בהנחה שזה קל לך באותו מידה, בסדר? אבל, אבל, אבל. אם אתה רוצה לנקות שם, כי מאחורה יש איזה דלת שאתה רוצה למצוא משהו, אז אתה אומר, אני רוצה לנקות את הבית, אתה לא באמת רוצה לנקות את הבית, אתה רוצה לפתוח את הדלת שמאחורה, יש לך משהו שלך לך לאיבוד. עכשיו, אם הרצון שלך היה נקי, אני אומר, אני רוצה להבין את המציאות, מה אכפת לי מה אני מבינה? מבחינתי, אני אומר על פילים, נבין למה הם חיים, למה זה, מה זה משנה על מה אנחנו דורים? אבל את בתוכך רוצה להשיג מההבנה הזאת משהו אחר. עוד משהו. זה לא מזוכח להבין את האמת. לא, עדיין של מציאות. מה? עדיין שקשור למציאות, זה לא עוד משהו אחר אינטרסנטי. אם המטרה שלך זה רק, רק להבין את המציאות, ולא אכפת לך מעבר לזה שום דבר, אז מה אכפת לך אם אנחנו מבינים את זה או מבינים את זה? אז כי ההקשר ש... כי ככה אני אביא את המציאות מהר יותר. איך אתה יכול להבין? צריך לאכול את כל העוגה. צריך לא, לא צריך סבלנות, אני צריכה להבין מה אני אומר. צריך לאכול את כל העוגה. אם את תתחילי לאכול מפה ומפה, זה יהיה באותו מהירות. ובסוף צריכה לאכול גם פה וגם פה. מה אכפת לך אם את אוכלת מפה ומפה קודם? כי זה יש לך דובדבן. יש לך אינטרס. אז יפה, יש לך אינטרס. אז את לא באמת רוצה לאכול את העוגה, את רוצה לאכול את הדובדבן קודם. אני רוצה את כל העוגה, רוצה להתחיל בדובדבן. יפה, זה מה שאמרתי. אז עדיין אני רוצה את העוגה. רגע, תעצרי. את אומרת נכון, אני רוצה את העוגה. אבל גם חשוב לי שיהיה דובדבן. יש דובדבן. תקשיבי. הדובדבן אצלי שמתי אותו שם. בצד השני יכול להיות שיש קוצים. בצד השני יכול להיות שיש קוצים. זה לא משנה לי אם יש דובדבן או יש קוצים. השאלה היא שאתה מנסה להבין את המציאות, מה יש בלב שלך. אני רוצה להבין את המציאות באשר היא, גם אם זה עושה לי טוב, גם אם זה לא עושה לי טוב, או אני רוצה להבין את המציאות בתנאי שזה עשה לי טוב קודם. וזה מה שחוסם את הבן אדם. הוא אומר, אני רוצה להבין את המציאות, אבל קודם כל תסביר לי אותו בצורה שעשה לי טוב, וקודם כל תסביר לי למה הוא טוב שדרכו לידי, ואחר כך נתקדם. לא, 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 לא. אתה רוצה להבין את המציאות או שאתה רוצה לאכול את הדובדבנים? ואם היה קוצים, גם היית רוצה לאכול את החצי ההוא קודם? לא, למה לא? מה אכפת לך? אנחנו פה במטרה להבין. לא משנה מה. לא משנה מה להבין. אנחנו רוצים להבין. מבחינתי להבין כל נושא. רוצים להבין. יש עולם, זה הגוף שלך. רוצה להבין אותו. רוצה להבין מה קורה בעולם. לא אכפת לי מאיפה מתחילים. אוקיי?
עכשיו נמשיך עם סיפור השמן. עכשיו, כל הבנה שאתה מבין, ממילא היא עוזרת לך להבין את שאר הדברים, זה כמו פאזל, כמו תמונה. אתה צריך לראות את כל התמונה, זה משנה איפה תתחיל להסתכל. אם לא תסתכל, בסוף אתה צריך לראות את כל התמונה. זאת אומרת, לא, אני רוצה להסתכל קודם מהשמש. למה? כי השמש עושה לך יותר טוב, אז אתה לא רוצה לראות את התמונה. אתה רוצה את השמש. ולכן אתה לעולם לא תראה את החלקים האחרים, כי אתה לא באמת רוצה לראות את התמונה. לכן גם שאתה תראה את השמש, אתה תראה אותה מעוותת. כי אתה רצית לראות משהו מסוים, כי אתה רצית את הדובדבן. כן, אתה לא נקי. עכשיו, נסביר עוד פעם על נושא השמן. בן אדם, כי המטרה זה לפתח את החשיבה. מה זה מלא? זה גם לא שמן? לא יודע. בוא נתקדם. בן אדם, צחקו עליו שהוא היה שמן. אוקיי? אני טוען שאחת מהסיבות שבן אדם אוכל, זה כי צוחקים עליו שהוא שמן. מה זאת אומרת? כי מה זאת, בן אדם צוחקים עליו שהוא שמן, יש לו עכשיו אופציה לא לאכול, כדי שלא יצחקו עליו. עכשיו, כשהוא רוצה לאכול את הביס, והוא אומר, אני לא יאכל, כדי שלא יצחקו עליי, הוא בעצם אומר, אני מוכן לקבל את זה שאני לא אוהב את עצמי, כשצוחקים עליי. הוא מרצה אותם ולא אותו. נכון, לדוגמה. הוא בעצם בדיכאון מזה שהוא לא אוהב את עצמו. כל פעם שהוא בא לו לאכול והוא לא אוכל, זה מזכיר לו, רגע, אני לא רוצה שיצחקו עליי, רגע, אני לא אוהב את עצמי, אני לא אוהב את עצמי כשצוחקים עליי, לכן בתוכו הוא לא מוכן לשאת את המחשבה, שהוא לא מקבל את עצמו שצוחקים עליו, ולכן הוא בכוונה הולך לשם, זה כמו מלא אנשים שמזמינים את זה לעצם במרכאות, כי הוא רוצה להתמודד עם זה, לכן הוא מזמין את זה על עצמו. הוא לא רוצה להתחנן לתכתיבים של החברה, גם. אבל השאלה היא, לא בגלל, למה לא מוכן לזה? השאלה לא זאת שאלה. יש עוד שאלה. רגע, יש מלא שאלות. יש מלא שאלות, אבל זה כרגע לא העניין. אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. בן אדם רע לו, נניח שצחקו עליו ורע לו. אני מסביר עוד פעם שתבינו, בגלל שזה לא הגיוני, לכן אני מסביר. הוא אוכל בגלל שרע לו מזה שצוחקים עליו. כי זה הדרך שלו להביא את עצמו להתמודדות עם זה. אני בכלל לא מבין. הוא לא מוכן לפרוח מזה. רע לו, אני לא מבינה אותם. דוגמה, הלכת ברחוב, חטפת מכות ממישהו. ואז את ממשיכה ללכת ברחוב, את חוטפת מכות. שואלת, למה אני ללכת ברחוב? אני חוטפת מכות. את הולכת ברחוב בגלל ששם מחטיפים לך, ואת לא רוצה את זה. למה? כי אם את תגיד, אני לא הולכת מפה כי מרביצים לי פה, אז כל פעם שתלכי ברחוב אחר, את תגידי, מה, אני חלשה? מה, אני לא יכולה שרביצו לי? לכן את הולכת שם כדי להוכיח לעצמך שלא מפריע לך שצוחקים עליך, וזה מפריע לך. אבל יותר קשה לך לברוח מהבעיה מאשר לסבול אותה. כאילו, את אומרת, אני מוכנה, את אומרת, אני מוכנה שיצחקו לי עוד פעם והרביצו לי עוד פעם, עד שבתוכי יתעורר משהו שיתמודד עם זה, מאשר להגיד לא יתמודד עם זה, כי אז אני לוזרית. כי אז בתוכך הלוזריות שלך, שאתה לא מצליח להתמודד עם זה, היא יותר קשה לך מזה שמרביצים לך. אתה הולך מסביב, אתה מרגיש עוד זה. זה גישה טובה או לא? אין בזה טובה או לא, אנחנו מנסים להבין. עכשיו, מה קורה לא להיות יכול להתמודד עם זה? שהוא לא אוהב את עצמו בפנים. עכשיו, למה בן אדם שמן שצוחקים עליו זה פוגע בו? למה הוא לא מצליח להתמודד עם זה? כי גם הוא חושב שזה לא טוב. כן, כי החברה הכניסה לו ככה. לא, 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 אני לא מסכים. תרגזו. לא היה לו טוב במובן אחר, אבל מבחינת השומנים, אם כולם היו באותו משקל, לא היה אופן. אני לא מסכים. משהו אחר לא היה לו טוב. אני לא מסכים, תתרגזי. מפריע לו שהוא שומן גם, לא צוחקים עליו. למה? זאת נקודה יפה. למה מפריע לו גם בעצם?